רוצה דגל, הילד? מה יותר חשוב מהדגל? גאווה שלנו. עושים תהלוכה כזאת? יאללה. מי לא קיבל דגל? מה, את רוצה דגל? הנה מה. שיהיה חג כחול לבן. בטח שאפשר דגל, כחול לבן. אין על דגל ישראל, נכון? מה זה? ליום העצמאות. אוטוטו. אין לי כסף קטן. לא, זה בחינם, מאמי. מה אני אעשה עם זה? קחי לילד. תזכרי, עם ישראל חי. מגפון, עכשיו מגפון שכולם ידעו שאנחנו פה. שמח. ואיתנו? מחלקים דגלים? למה לא? אנחנו חווים את עם ישראל, את ארץ ישראל. אני הראש סיירת של מישור החוף הצפוני. אני מפקדת הסיירת, כן. איך נקראת סיירת מה? אנחנו סיירת מישור החוף הצפוני. זה הופך לפי אזורים. אני משפעים עד עצלית. מתן, המגפון עובד? לא, הוא לא עובד. לא עובד. חבר'ה, הקול שלנו מספיק חזק. יאללה, מתן, אתה עוזר לי? עדן, 3, 4, וכחול לבן! כחול לבן! הייתי בצירי השתית, עכשיו אנחנו צירי כחול לבן, התאחדנו. לא היה לך קשה לעשות את המעבר הזה. טובת המדינה לפני טובת המפלגה. וזה גם היה לטובת המפלגה בסופו של דבר. ואיתנו? כל הכבוד, להשפיע על חברים. איתנו כחול לבן? לא. כחול לבן, אתה איתנו? תמיד כחול לבן. אתה רוצה? ככה מאוד. הנה, הילד רוצה. אתה רוצה גם מדבקה של כחול לבן? הנה, סבי. שלום, חג שמח. תודה. שיהיה פורים שמח, ככל עם ישראל. יאללה, חבר'ה, בואו, עושים שמח! מכירה אותנו כחול לבן? כל הגנרלים. נו, רמטכ"לים. זה אחלה, לא? זה מה שצריך במדינה. איפה כחול לבן? מה זה? אתה לא... בני גנץ ויאיר לפיד, כן. השינוי יהיה בזכותנו. כי 10 שנים לא טוב. יש 10 שנים לא טוב, שאני רואה, כולם עושים מחול, אני רואה מכונית חדשות. אתה יודע למה הם נסקסים לחול, לדעתי? כי הם מאמינים שכבר דירה הם לא הצליחו לקנות כאן בארץ. חצי מהחברים שלי בגילי כבר עזבו את הארץ. אבל שלי גם לא רוצה לשאול. יפה. נו. אבל אני לא יודע, שלא יהיה לנו יותר גרוע. יהיה יותר טוב. נו עם כחול לבן, חברות. אתם ביבי, ביבי. רק ביבי. ביבי היה, עכשיו מחליפים אותו. כחול לבן. ממש לא. לא, בטח שכן. רק ביבי. רק ביבי. אבל בסדר, אבל אתם שמים לב, אתם אומרים לי לא יעזור לכם. אנחנו חיים כאן ביחד. בגלל דילים פוליטיים. תביני שגם אם את היית ראש ממשלה והיו מציעים לך לקבל שמפניות ופסמים. זה לא צריך להיות ככה, מי שמייצג אותך צריך להיות הבן אדם הכי הכי ישר. זה טובת הערבים. מה, זה שטויות, מה השטויות האלה? מה זה טובת הערבים? מה זה טובת הערבים? זה מה שאנחנו רואים בחדשות. זה מה שביבי מאפיין אותך. להשפיע על חברים. שכנעת אותי להצביע בגנץ, עשו סלמים אחי. שלום, נעים מאוד. כתימניה לתימני, מצביעים נכון. בוא נעשה תמונה, בואי. איזה אלוף זה. מה שלך? למה אתה צוחק?